אתם מאזינים לעוד סיפור מסיפורי אגדה, בית סיפורי העם היהודי. מאת אמיתי המספר. והסיפור היום הוא... גם זו לטובה. לפני שנים רבות היה רב גדול בישראל. הרב שהיה רב גם של רבי עקיבא. קראו לו... נחום איש גמזו. יש אומרים שקראו לו כך בגלל שהוא היה גר בגמזו, מה שהיום גמזו, ליד לוד. אבל הרבה אמרו שקראו לו גמזו, כי היה תמיד נוהג לומר, גם זו לטובה. יום אחד ביקשו חכמי ישראל לשלוח מתנה לקיסר הרומאי. מדי פעם היו דואגים לשמח את הקיסר במתנות, כדי שיואהב אותם, ולא ייתן להם גזרות אכזריות. מי יביא את המתנה לקיסר? שאלו החכמים. אין טוב יותר מאשר נחום איש גמזו. הוא צדיק גדול, ועל ידו הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים. ביקשו מנחום, והוא הסכים, והתכונן לדרך. חכמים הכינו בשביל הקיסר סק גדול, מלא כסף וזהב, בגדי תפארת עם אבנים טובות ומטפחות וצעיפי משי. נחום יצא לדרך אל קיסריה. שם היה מתארח הקיסר הרומאי. לעת ערב, אחרי דרך ארוכה שהלך נחום איש גמזו, נכנס לכפר אחד כדי לישון באחד הפונדקים. אכל והלך אל המיטה, שם לידו את השק, ושכב ונרדם. שני האנשים שהפונדק היה שלהם היו נוכלים, אוהבים לגזול מאחרים. וכשראו את השק הגדול של נחום איש גמזו, הסתכלו עליו יותר ויותר, ואמרו בשקט אחד לשני, מעניין מה יש לו בשק הזה. כדאי שנעשה עליו את הבדיקה שלנו, אולי נוכל להרוויח משהו? נלך היום בלילה, נבדוק מה יש בשק. באמצע הלילה נכנסו אל החדר של נחום איש גמזו. פתחו את השק ולא האמינו למראה עיניהם. תראה איזה אוצר! שומו שמיים, אבנים טובות, כסף וזהוב. תהיה בשקט שלא נעיר אותו. בסדר, בוא נרוקן את השק, וכדי שהוא לא ירגיש שנקחנו לו משהו, נמלא את זה בחול, אה? כמובן. קדימה, לך תביא את החול. נחום היה כל כך עייף מההליכה הארוכה, ולא שם לב לכל מה שהתרחש סביבו. בבוקר קם, התפלל, אכל, לקח את השק על גבו, ולא הבחין במה שהוא שונה. המשיך ללכת בדרך לקיסריה. קיבל אותו הקיסר הרומאי. שלום יהודי, מה הבאת לי? קיסר יקר, הוד מלכותך, היהודים שולחים לך מתנה כדי לכבד אותך. הנה בשק הזה. עבדים, תפתחו את השק. פתחו העבדים את השק ואמרו, כבוד הקיסר, אין פה שום דבר. שום דבר? רק אפר. סתם אפר. זה מה שיהודים מביאים לי? חוצפה כזאת. ככה אתם אומרים שאתם מכבדים אותי? אני אעניש אתכם בגזרות קשות ואיומות. כל יהודי אחר שהיה עומד כך מול הקיסר היה משקשק מפחד. אבל לנחום איש גמזו הייתה אמונה כל כך גדולה בשם. הוא נשאר רגוע ואמר את המשפט הקבוע. גם זו לטובה.
הקדוש ברוך הוא ראה את האמונה הגדולה של נחום איש גמזו, והפך את הרע שקרה פה לטוב. הוא שלח את אליהו הנביא, שנכנס אל הקיסר, מחופש לאחד השרים של הקיסר, ואמר, עוד מלכותך, יכול להיות שזה באמת מתנה טובה. איך זאת מתנה טובה? אולי זה האפר של אברהם אביהם. מה מיוחד באפר של אביהם? לאפר שאברהם זרק על האהובים שלו, וגרגירי האפר הפכו לחרבות וחיצים. חרבות וחיצים? מעניין מאוד. אני רוצה לבדוק את זה. חיילים, בואו אליי. לשירותך המלך, מה תרצה? קחו את שק האפר הזה, ותנסו להילחם איתו נגד אויבים שלנו. אפר נגד אויבים? מה, לשבור להם את השק על הראש? לא, תוציאו סגרגרים מהשק ותזרקו עליהם. המלך, אתה בטוח שככה ננצח? לא יודע, אני מנסה. בסדר, נקווה שיצליח לנו. החיילים הלכו לשדה הקרב מול האויבים עם שק האפר, לקח כל אחד מהחיילים חופן גרגירי חול בידיים, וכשהתקרבו האויבים, זרקו אליהם. והפלא ופלא, כל גרגיר הפך לחרב או לחץ או לכידון, וכל החיצים, החרבות והכידונים טסו אל האויבים וחיסלו אותם תוך 2.5 דקות. יש, ניצחנו, ניצחנו. האפר הזה מעולה. האפר הזה זה נס גלוי. ממש מתנה מושלמת. נהדר. היהודים באמת אוהבים אותי. קראו מיד לנחום איש גמזו. כשהגיע נחום אל הקיסר, הקיסר כיבד אותו ושיבח אותו. מתנה נפלאה הבאתם לי. אני אתן גם לי לכם מהמתנות שלי. נחום איש גמזו יצא מארמון הקיסר עם שקים מלאים בכסף זהב ודברים יקרים, וגם שומרים שישמרו עליו כל הדרך עד הבית. בדרך הביתה שוב נכנס נחום עם השומרים הרומאים לישון באותו פונדק שהוא היה בדרך הלוך. שני הגנבים רואים את נחום עם עושר גדול ושומרים רומאים. היי נחום, מאיפה יש לך את כל האוצרות האלה? את זה קיבלתי מהקיסר. קיבלתי את זה מהקיסר? למה הוא נתן לך מתנה כזאת ענקית? כי הבאתי לו אפר קסום, שכשזורקים אותו על אויבים, הוא הופך להיות חרבות וחיצים. מה? אפר קסום? מה, אתה הבאת לו את האפר שהיה לך בשק? כן, זה מה שהיה לי בשק. אתה שמעת את זה? מה, זה האפר מאחורי הבית. אתה קולט שיש לנו אפר קסום מאחורי הבית? אתה חושב מה שאני חושב? ברור שאני חושב מה שאתה חושב שאני חושב. עכשיו נלך למלא שקים. מילאו הגנבים שקים רבים מהאפר שיש מאחורי ביתם. העמיסו אותם על עגלה ונסעו אל הארמון של הקיסר. שלום לך, הוד מלכותך. הוד מלכותך, הבאנו לך מתנה אדירה. מה הבאתם לי? אפר! לא סתם אפר, אפר שהורג במלחמות. אפר שהופך לחיצים. וזה האורגינל עם החותמת המקורית. כן, כן, כמו מה שהביא לך נחום היהודי. באמת? ואתם אומרים שאפר הזה כמו אפר של נחום? כן, כן, בטח, בטח. אני אתן אותו לחיילים שלי, ונראה אם הוא עובד. לקחו החיילים את האפר שהביאו שני הגנבים וניסו לזרוק אותו על אויבים. שלוש, ארבע, ו... לזרוק! מה זה? זה סתם אפר. בכלל שכלום לאויבים. אפילו לא נכנס להם לעיניים. אוי לא, הם זורקים עלינו חיצים. ולנו יש רק אפר. אני יודע מה צריך לעשות. לברוח! החיילים של הקיסר נסוגו מהמלחמה והפסידו בקרב.
כששמע את זה הקיסר, הוא כעס מאוד. עפר של פלא, מה אתם עשיתם מביאים? אתם גרמתם להפסד שלי. אז זה תסיימו ביוקר. מסרד, קח אותם לכלא. בוא איתי, אני כבר אסדר שתסבלו שם. אוי, לא. חבל שעשינו את זה. אני ידעתי שלא כדאי לגנוב. הגנבים קיבלו את עונשם מהקיסר, ונחום איש גמזו זכה בפרס, בזכות האמונה שלו, שכל מה שקורה בעולם תמיד קורה לטובה. האזנתם לעוד סיפור מסיפורי אגדה, בית סיפורי העם היהודי, בשיתוף מרכז שזר והמשרד לירושלים ומורשת. לעוד סיפורים, חפשו אותנו ביוטיוב ובספוטיפיי, וספרו עלינו לחברים שיהנו גם הם. זה משמח אותנו.